ערב טוב, שמי שולה זיסמן, אני בת 72, אני מטופלת אצל דוקטור שלמה לפחות עשור. האמינות, הדיוק, האמפתיה, תשומת הלב הופכות אותו לכוכב שברופאי השיניים. אני חושבת שאין אדם שלא פוחד מטיפול אצל רופא שיניים. אני במיוחד פחדתי מהזריקות, עצם הדקירות עשו לי חלחלה בגוף, בנשמה. לזכותו יאמר שהוא המרגיע האיכותי ביותר שפגשתי. אורה, אני רוצה לציין את אורה, האסיסטנטית שלו, שתמיד החזיקה לי את היד ונתנה לי תחושה כזו נעימה שאני נמצאת בידיים כל כך טובות, ושאלו כל רגע אם אני בסדר, אם אני מרגישה טוב, ואצלו הרגשתי תחושה הכי טובה, כי יש לי רקע של עבר מאוד מאוד לא נעים. אז פה הרגשתי שאני בידיים טובות. אני לפני הטיפול אצל דוקטור שלמה לא כל כך חייכתי. היום אני מחייכת בביטחון גדול, ובאמת, לכל מקום שאני מגיעה, כולם פתאום אומרים לי, וואו, כל הזמן את מחייכת. אומרים שמלאכים יש רק בשמיים, אבל מסתבר שגם הם על פני האדמה. אתה מבחינתי אדם בדמות מלאך. אני כל כך סומכת עליך, כל כך מעריכה אותך. את האמינות שבך, את הפסיכולוגיה, אותך, ואיזה כיף שהכרתי אותך. תודה, דוקטור שלמה.